ביקור הצעצועים מה קרה לרמה? זה שלושה ימים לא יצאה אל המרפסת, ולא באה אל ארגז הצעצועים אשר לה. והן בוקר-בוקר, את כל אנשי הבית ישנים, הייתה באה ומוציאה את צעצועיה, ושואלת כל אחד כיצד עבר עליו הלילה. בונה בית מן הקוביות, מושיבה בו את משפחת החיות בעלות הצפצפה בבטן, מאכילה את הבובה שולה, מקפיצה את הכדור השמן, מסדרת את הקופסאות והצדפים. ומה קרה עתה? מדוע זה אינה באה? בובה שולה דואגת מאוד ושואלת את הקוביות. אולי הן יודעות. הקוביות שואלות את המתופף הקטן בעל הקפיץ בגב. אולי שמע הוא דבר מה? לא, אף הוא לא שמע. אף צעצוע בארגז לא שמע ואינו יודע למה רמה לא באה לשחק. מכווצים מונחים הצעצועים. עומד לו הארגז, ביום השמש תלהט, בלילה הטל ירטיב אותו, ורמה אינה באה ואינה מכסה את צעצועיה. אינה מקדימה ואומרת בוקר טוב, ובערב לא תלחש ליל מנוחות. מחכים הצעצועים יום, יומיים, שלושה, ולבסוף ביום הרביעי לא יכלה בובה שולה להבליג וקראה. מוכרחים לראות מה קרה לרמה. לראות. והן דופני הארגז גבוהים, וכיצד יראו. צריך לשלוח את הכדור, יתגלגל הוא ויראה. דחפה בובה שולה ברגלה האחת, השנייה נקרעה לפני שנה, את הכדור, ונתגלגל ובא למטבח. נתגלגל, ומיד חזר מבוהל ומבולבל. הוא אינו מבין דבר. במטבח, אמא עצובה. סבתא נאנחת, ורמה איננה כלל. נדמה לו כי שמע מה חולה, אך הוא אינו יודע מה זאת חולה. בובה שולה נבהלה, כדור טיפשון, חולה רמה, כואב לה מה, ודאי תשכב במיטה ולא תוכל לרדת, לכן לא באה לשחק. צריך ללכת לבקרה. מי הציע זאת? עגלת הקוביות בעלת הגלגלים, אשר שתקה עד כה בפינתה, פתחה ואמרה, נלך ונשאל מה שלום רמה ומתי תשוב אלינו לשחק. מיד החלה תכונה רבה בארגז הצעצועים. ללכת? כיצד ואיך? ואי הדרך בה נלך? התגלגל הכדור ואמר, הוא יראה את הדרך. הן מכיר הוא יפה את כל החדרים. בבקשה להסתדר וללכת אחריו. וכך הסתדרה החבורה, בראש הכדור העגול, אחריו המתופף מכה בתוף, אחריו עגלה עמוסה קוביות לרוב, ומעל הקוביות יושבת משפחת החיות בעלת הצפצפה בבטן, ובאחרונה בובה שולה, מדלגת ברגלה האחת. לכבוד הביקור ענדה סרט לראשה ולבשה את שמלתה האדומה. רק הדלי והכפית, קופסאות הפח ויתר הדברים הקטנים אשר היו בארגז, לא יכלו ללכת, כי בובה שולה אמרה, ארוכה היא הדרך וקשה, רגליים אין להם, אף לא גלגלים, ישבו וימתינו עד שוב הצעצועים. לאט לאט מתנהלת התהלוכה, הכדור מזרז, מהר מהר, אך העגלה כבדה, ואף הבובה אינה זריזה כל כך. הנה הפרוזדור, והנה החדר בו שוכבת רמה. נכנסים ונשארים עומדים בפתח. הזאת רמה? הן פניה חיוורים כל כך, ועיניה עצובות, ואין היא צוחקת כלל? מה היה לה? על יד המיטה יושב איש, ובאוזניו שפופרת ארוכה, והוא דופק ומקשיב, מקשיב ודופק, טוק-טוק. הרופא, לחש הכדור הכל יודע. למרשותי המיטה עומדת אמא ושואלת חרדה, מה תגיד הרופא? והוא אינו עונה, רק מקשיב ודופק. אז קראה בובה שולה בקול דק, רמה? ורמה אינה שומעת. אז תופף המתופף חרש חרש, רמה? ורמה אינה שומעת. רק הרופא שמע, היטה ראשו, ראה את הצעצועים ואמר, הביתי רמה, הנה צעצועיך באו לבקרך. הביטה רמה בעיניה הגדולות, וכאילו בת צחוק קלה רפרפה על שפתותיה, והיא לחשה, צעצועים, חרש חרש. אך הם שמעו זאת ושמחו, כי היא הכירה אותם, רמה החולה. שמח גם הרופא, פנה ואמר, שובו צעצועים לארגז, וחכו עוד ימים מספר. שוב תשוב עליכם, רמה, ותשחק עמכם, כי תבריא במהרה. שמעה אמא ושמחה, שמעו הצעצועים, שמחו אף הם וקראו, היי בריאה רמה ומהרי ושובי אלינו, כה משעמם לנו בלעדייך. חזרו לארגז וחיכו. הנה יחלוף יום ועוד ימים אחדים, שוב תשוב רמה לצעצועיה, והיא בריאה וצוחקת כבראשונה.